היי, שלום לכולם, ברוכים הבאים, מה שלומכם? היום אני מכין מתכון של חי הדר, מתכון שנגמר בלח, וכמו הקרפ הלח, אז גם הפלץ הלח, זה מתכון מזרח אירופאי, ואני אשמח להכין אותו יחד איתכם. אז בואו נצא לדרך. טוב, אז בואו נתחיל. לתוך קערת מיקסר אני שופך קילו קמח, זה יכול להיות קמח לחם, ואם אין לכם אז קמח רגיל. אני מוסיף שתי כפות של שמרים יבשים. ומערבב קלות, שהשמרים יתערו בתוך הקמח. כפות שמן קנולה, שתי כפות גדושות של דבש, באמת אפשר להמיר את זה גם בסוכר, בוא נגיד משהו כמו 4 כפות סוכר, אבל הטעם יהיה אחר. חבר המיקסר ומתחיל ללוש במהירות איתי. אחרי בערך כדקה של אישה אני מתחיל להוסיף מים, בהדרגה, שומר על מהירות הלישה. סך הכל צריך בערך שתי כוסות מים. אפשר לשים מים בטמפרטורת החדר, אפילו חמימים מעט, השמרים אוהבים את זה, הם יתפחו לכם יותר מהר. לאחר שהוספתי שתי כוסות של מים, אני מגביר מעט את המהירות ואני בודק מה שצריך לקרות ושכל הבצק צריך להיות סביב על הלבב גלישה בגוש אחד. אם זה לא קורה אז אפשר להוסיף עוד קצת מים. עכשיו אחרי 2-3 דקות של לישה אני מוסיף שתי כפות שטיפות של מלח, והסיבה היא שאני מוסיף את המלח עכשיו כי אני לא רוצה מגע ישיר בין השמרים למלח. אני נותן לבב גלישה לעבוד במשך 10 דקות. אתם רואים הבצק, יש פה כמות די גדולה של בצק, אבל הבצק כבר סביב הבב גלישה ומתחיל להתערבל ככה במשך 10 דקות כמו שאמרתי לכם. אפשר לשחק קצת עם המהירות, להגביר ולהעיט, העיקר שבצק יתערבל. מה שאני עושה בינתיים, אני לוקח בצל ופורס אותו לקבוצות דקות. במתכון של חיה אני פורסת שני בצלים, אבל
אני כיוון שאני מחצי מהבצק מתכוון לעשות בצק ומחצי מהבצק שלה, אז אני מכין רק בצל אחד. כאמור, אני קורף לפלוסות דקות. קצרים אני מתגן במחפת עד להדבר. עשר דקות אני מפסיק את פעולת המיקסר. מוריד את הבצק, אתם רואים הוא די יורד די לבד. לוקח את גוש הבצק, ומה שאני עושה עכשיו, אני פשוט מורח שמן בשתי הידיים ועוטף את גוש הבצק לשמן. רבה. וכעת אני נותן לו לטפוח לאיתו, ואז פחות או יותר במשך כשעה עד שהוא מכפיל את הנפח. בינתיים גם הפצלים שלי הגיעו להזבה, אני מכבה את האש ומשאיר אותו בצד. כשעה בצק תפח, כמו שאתם יכולים לראות. מה שאני עושה, אני לוקח קמח, שופך על שולחן העבודה בצורה נדיבה, גם את הידיים עורך בקמח ושופך החוצה את הקמח. רואים שזה במלואו. עכשיו נתפס את הסכין שלי, עכשיו אמרתי לכם שאני עושה מחצי מהבצק חלה וחצי מהבצק פלצלה, אז אני אחתוך אותו בערך לחצי. החצי של החלה אני אשים בצד כי הוא לא נוגע לענייננו, ואני חותך לעוד 10 כדורים בגודל שווה בערך את מה שנשאר. חתכתי ל10 כדורים, אני לוקח כדור אחד, מה שאני עושה עם מערוך, פשוט משטח אותו בקוב די הרבה, ואני מניח על תבנית, שמתי עליה נייר אפייה. כך אני עושה עם כולם. אני נותן לפלצלח שלי לטפוח עד שהם בערך מכפילים את הנפח. בפחה אני מחמם תנור ל-190 מעלות. עכשיו מה שאני עושה, אני עושה לחיצה כזאת, ועכשיו אני מורח בביצה טרופה עם רוח יפה וטוב. זוכרים את הבצל שטיגנתי קודם? אז אני שם כל אחד כזה קצת בצל. וגם פרק. ומעט מלח גס. וכך כאמור אני עושה עם כולם. הם נראים כל הפלצלח שנייה לפני שהם נכנסים לתנור.
חברים, הפלצלח יצאו מהתנור, תראו כמה שהם יפים ושחומים, לבטח גם טעימים. אז אני מודה לך ידר על המתכון, ושיהיה לכולם בתיאבון, ונתראה במתכונים הבאים. להתראות.